ראיון עם מיכה ברטור. הראיון מתקיים בביתו של מיכה בירושלים. התאריך הוא החמישה במרס 2024. מיכה, בבקשה. שלום, שמי מיכה ברטור. אני נולדתי באנגליה, בצפון אנגליה, בווילס, בשנת 1946, להורים שהגיעו לאנגליה בקינדר טרנספורט מגרמניה. אבא שלי נולד בהמבורג, אמא שלי נולדה בברלין, שתיהם משפחות מושרשות בגרמניה, אני מדבר על 300-350 שנה, שתי המשפחות היו בארץ הזו, שתיהם היו משפחות עשירות מאוד. למשפחה של אבא שלי היה מפעל ריהוט, הם התפללו בבית כנסת של האבא והסבא של שלמה קרליבך, הרב המזמר הידוע, קרליבך מגרמניה, ועוד איך. אמא שלי נולדה בברלין למשפחה חסידית. הם עברו את השנים הקשות, תחילת שנות ה-30, תחת חוקים החדשים שהמפלגה הנאצית העבירה. אמא שלי לא דיברה הרבה, גם משפחתי יודעת, הייתה אישה יותר שקטה. אבא שלי נשלח מבית הספר כיהודי, היו לו עוד חברים מהבית ספר שאיתם הם יצאו מהבית ספר, והקהילה היהודית ארגנה לילדים מחנה דרומית להמבורג, קראו לזה בלאו וייס, כחול לבן, תנועת נוער כזו, ביניהם היה גם הבן דוד של אבא שלי, האלוף דוד שלטיאל. לימים היה מפקד מחוז ירושלים במלחמת השחרור. הסבתא שלי, אליזה הכהן קסוטו, באה מהקהילה הפורטוגזית באמסטרדם, והתחתנה עם סבא שלי, שעל שמו אני גם נקרא. אני חושב שהיו להם שם חיים טובים, חיים עשירים. היום בהמבורג יש מה שנקרא סטפינג סטון, זה אבן נגף ואחת המדרכות עם השם של המשפחה, משפחת מרגוט, כך קראו להם בגרמניה. אני לא חושב שהם חשבו אז על פלסטינה. למה? אני חושב שאם הייתה אפשרות לצאת, הם כנראה היו יוצאים. הם היו משפחה מאוד מאוד גדולה, מאוד עשירה. לא האמינו שמשהו יכול להתרחש, כך אני מאמין. היה להם טוב. אני שואל בכל זאת, האם הייתה איזושהי אווירה של ציונות? אני לא יודע בדיוק, אני לא חושב. רוב המשפחה של הוריי נכחדה בשואה. האחות של אבא שלי, דודה רות, זיכרונה לברכה, גם אותה העיפו מהבית ספר, והיא נשלחה לבית יתומים ככוח עזר, בית יתומים יהודי. והיא באה יום אחד לאבא שלי באותו מחנה נוער, בלאו וייס, ואמרה לו, הייני, לך הביתה כעת, היום בשעה 18:00 עוברת רכבת, אבא ואמא ייקחו אותך לרכבת, ואל תשאל שאלות ואל תספר לאף אחד, תלך ישר בלי לדבר עם חברים, בלי לדבר עם שכנים, בלי לדבר עם אף אחד, זה היה ב-38. וכך הוא הגיע לאנגליה. הסבא שלי, רודולף, ראובן, כן, אני מיכאל ראובן, הוא נפצע במלחמת העולם הראשונה. הוא צלה על רגל אחת, הוא חלה בסוף ימיו, והוא הושפז בבית חולים בהמבורג, הוא נפטר בהמבורג תוך כדי המלחמה ב-42 או 43, והגרמנים לא נגעו בו. הוא קיבל איזה אות הצטיינות, אות המופת או משהו מהצבא הגרמני, והם כיבדו אותו. דודה שלי, דודה רות, והאימא שלה, סבתי, הם הצליחו לצאת לדנמרק ומשם לשטוקהולם. לסבתא שלי היה
בן משפחה קרוב מאוד בלונדון, הוא סידר להם ויזה, וכך הם הגיעו ללונדון וניצלו. כן, אני בקשר עם בן דוד שלי באנגליה עד היום, בקשר הדוק במיילים עד היום. הוא גם היה פה, ביקר. הוריי הגיעו כילדים, כילדים, גם אבא שלי וגם אמא שלי. אמא שלי, היא גדלה בברלין, משפחה מאוד מאוד גדולה, מרקוס ברוקמן. חלק מהמשפחה היה בברלין, חלק מהמשפחה היה בקרפלד, עיר לא גדולה, כמה מאות מטרים מגבול גרמניה-הולנד, במערב גרמניה. אבל משפחה מאוד מאוד קרובה. היא נולדה למשפחה חסידית, המשפחה שלה גיבעה מכל העולם בדים, כולל מארצות מזרח אסיה, סין, יפן וכולי, כנראה עסק מאוד מבוסס. היא לא דיברה איתי הרבה, אבל היא סיפרה לי שהיא לא תשכח את הקריסטל נחט, את ליל הבדולח, הנאצים ברחוב מתחתה, מתחת הבית שלהם, השתוללו, שברו, הרסו בתים של יהודים, חנויות, הם הציצו דרך התריסים, היא אומרת, הם נדבקו לקירות מרוב פחד. גם היא הגיעה לקינדר טרנספורט ברכבת בברלין. אני לפני כמה שנים מסרתי חומר שלה, כולל ספר זיכרונות מהחברות שלה, כרטיס רכבת, ברכבת שבו היא עברה דרך צרפת, הולנד, והיא סימנה לעצמה כל עיר וכל כפר שהיא עברה בעיפרון, הייתה אישה מאוד מסודרת. יש לי פה גם חומר על ההורים שלה, על סופם. הוריי הגיעו לאנגליה. אמא שלי אומצה זמנית על ידי הרב ארנטרוי, משפחת ארנטרוי בלונדון, ואחרי כן הצטרפה לברית חלוצים דתיים בחת, של הרב, שאחד מהאנשים שבאמת השקיעו את הכל עבור אותם ילדים, היה הרב לואי ג'קוב, זיכרונו לברכה, שאחר כך היה הרב, רב של קהילה באנגליה, בלונדון, והיה לי הכבוד והזכות להיות אצלו בבית. אבא שלי נולד בגרמניה, האנגלים הביאו אותו לבית משפט. אותו, יחד עם עוד ילדים שהוא כבר הכיר בבחת, העלו על אונייה בגלזגו ושלחו אותם למחנה בקנדה. חלק מהילדים נשלחו לאוסטרליה. הוא נשלח לקנדה. הוא לא סיפר לי על זה. אני לא ידעתי את הסיפור הזה. סיפר לי חבר טוב שלו מקיבוץ טיר הצבי. הביאו אותם למחנה נופש בצפון קנדה, בתים עם המון זכוכית, איזה יופי, יערות עד. אבל הגיע החורף, מינוס 20-30 מעלות, מעבר לגדר באותו מקום, היו שבויים גרמנים. אבא שלי והחברים שלו היו צריכים ללכת עם ג'קט שעליו על הגב היה כתוב Prisoner of War, POW. היו צעקות ומריבות מעבר לגדר עם החיילים השבויים הגרמנים, שהיו שרים של שניידו מתמסר וכולי וכולי, כל מיני שירים בגרמנית, כן? מה שאני אמרתי כעת בגרמנית, שנייד מתמסר, אני אחתוך לכם את הגרון בסכין. ואחרי שנה או שנה וחצי, החזירו אותם בחזרה. מה שהם עשו שם, פרט עבודה, הם גדעו עצים והכינו סונטות, מין קורות תמיכה למקלטים וכו' וכו', שאותם כנראה העבירו לאנגליה, ואחר כך לחזית. מי שמאוד תמך בהם הייתה הקהילה היהודית בקנדה, הם היו ברית חלוצים דתיים, קבוצה דתית די גדולה, והם היו צריכים לקבל אוכל כשר ואמצעים נוספים כמו סידורים, מחזורים,
והקהילה בקנדה אימצה אותם ומאוד מאוד דאגה להם. אבא שלי נשלח להחזיק טירה חקלאית בצפון ווילס, באנגליה. שם הוא הפך להיות חקלאי. הוא בהתחלה גר בדיר כבשים וחזירים של אותו בן אדם. כשהתחיל להיות יותר קר בחורף, אותו בן אדם, אותו עיקר, מבוגר, זקן, הכניס אותו אליו הביתה. אבל אבא שלי בעצם החזיק את החווה. הוא שם למד לדעת מה זה בעלי חיים, חזירים, כבשים, סוסים, מטעים. הוא עבד שם קשה, והוא החזיק כנראה את הטירה יפה מאוד. זה היה בווילס, שם הייתה חבורה של בנים, בנות, חבר'ה, דתיים, מגרמניה, צ'כוסלובקיה, הולנד, שהם היו על אותה רכבת של 10,000 יהודים מאירופה לאנגליה. האנגלים עשו פה מעשה גדול, מעשה אציל, הצילו 10,000 ילדים יהודים, צ'רצ'ל, אבל הם עשו את זה גם כי הם היו צריכים כוח עבודה במקום אלה שנמצאים בחזית. יש לנו למשפחה ידידה, כן, שאלו עם הוריי, היו גם חברים בטיר הצבי. הוא עבד בבניין. הם עבדו בטיר הצבי. אמא שלי עזבה את אנגליה, את לונדון, והעבירו אותה לבסיס של חיל האוויר הבריטי, ושם היא, ביחד עם עוד חברה טובה שלה, מרגוט זיגלר, שהיום לפני חודשיים שלושה הייתה בת 100, הם תפרו מעילים לצבא הבריטי, במיוחד במיוחד לבריטיש איירפורס, לחיל האוויר הבריטי. זה היה התפקיד שלהם. ומשם היא אחר כך הגיעה לווילס, שם היא הכירה את אבא שלי. מה העיר הגדולה הקרובה שהייתה? סנט אסף, העיר הגדולה סנט אסף. אני נולדתי שם בבית חולים, סנט אסף, כמו אסף, אסף. שם אני נולדתי. לא רק אני, היו עוד ילדים שנולדו שם, כן? שזוגות שהתחתנו בסנט אסף ונולדו בסנט אסף. הוריי עברו מכאן ללונדון. בלונדון אמא שלי גידלה אותי בבית. אבא שלי עבד, הלך גם לשיעורי ערב, כי לא הייתה לו השכלה. הלך גם לשיעורי ערב, לא רק הוא, כל הקבוצה הזו. הוא היה גם פעיל ציוני, יש לי פה רישיון נהיגה שלו, מאנגליה, מלונדון. הוא, הבנתי, היה נהג מחליף של חיים ויצמן, הנשיא בעתיד. הוא הכיר שם את טדי קולק, אהוד אבריאל, עוד כמה מהאנשים שהתעסקו בעלייה, והוא עזר להם. זה הרישיון של אבא שלי. הוריי רצו לעלות לארץ. הבריטים, בגלל שהוא היה פעיל ציבורית, לא נתנו לו אישור לעלות לארץ. לאמא שלי הייתה דודה, מנהלת משק בישיבת מונטרה. כמה שאני זוכר, זה היה בישיבת מונטרה. ואמא שלי ביקשה לצאת ולבקר אותה אחרי המלחמה. הבריטים אישרו לה, לקחו אותי, נסעו לדודה של הדודה רות במונטרה, בשוויץ, ומשם הסוכנות כבר לקחה אותם למרסיי, ומשם בונייה לחיפה. זה היה 1948. למען האמת ההיסטורית, הוריי הגיעו לקיבוץ שדה אליהו, ואז באים אליהם החברים בשתיים בלילה עם סוס ועגלה ואומרים, היינו ונינגה, זה השמות של הוריי בגרמנית, מה אתם עושים פה? פה הצרפתים, ושמו אותנו בשתיים בלילה ונתנו להוריי אוהל בטיר הצבי. אבי עבד שם ברפת עם חברים שלו, עוד מהבחת מווילס, שם אחותי נולדה. בקיבוץ טיר הצבי, אני זוכר את זה, אני זוכר את החדר אוכל, אני זוכר את החום שהיה שם, בחום הוציאו אותנו
במיטות עם כיסוי לדשא, והמוסקיטוס, היתושים שם היו, ואני זוכר את הכל עד היום. הוריי, בגלל שהם היו נשואים, הם קיבלו העדפה ונתנו להם פחון. ותודה רבה על הפחון, אבל בקיץ זה עוד יותר גרוע. הוריי סיפרו לי שהיה איזה שבועות של איזה 50 מעלות חום. כל הקיבוץ שכב מתחת לממטרות ליד החדר אוכל. הסוכנות היהודית פנתה לקיבוץ וביקשה מהקיבוץ לשחרר או להשאיל, או תקראו לזה איך שאתם רוצים, את אבא שלי לכמה שנים, כדי לקבל את העלייה הגדולה שהגיעה לארץ בתחילת שנות ה-50. ואבא שלי נשלח לגליל העליון, אנחנו הגענו לכפר ביריה, צמוד לצפת, קיבלנו את הבית של המוכתר, אני זוכר את זה כילד קטן, הייתי בן 4 אולי, כן? בית בלי דלתות, בלי חלונות, אבא שלי שם סגר אותם בקרשים את החלונות, כי היה חורף. הוא היה מדריך סוכנות חקלאי, הוא היה בביריה, והבן זוג שלו היה הרב גץ, זיכרונו לברכה, שהבן שלו נהרג במלחמת ששת הימים בכותל, ואחר כך הוא היה רב הכותל. והם עבדו ביחד, הם חלשו על כפר שמי של עולי תימן, מירון, מהונגריה, מרומניה נדמה לי, אלמה, קרם בן זמרה, דלתון, דישון וביריה. הוא לקח אותי מפעם לפעם. אני יכול לספר לכם שלפני 8 שנים, משהו כזה, המשפחה, היינו בחול המועד פסח בנחל דישון, ואמרתי לאשתי, לילדים, בואו נעלה למעלה למושב אלמה, לצרכניה, כי אני גדלתי בביריה, ובביריה לא היה סופרמרקט, היה צרכניה, וגם באלמה הייתה צרכניה. ואני פוגש שם בחור, ואני רואה שהוא פחות או יותר בן גילי, ואני אומר לו, אתה זוכר את חנוך? הוא אומר לי, עושה לי ככה, אני לא סתם, הוא אומר לי, ממש מציל לעיניי, הוא אומר, אתה הבן של חנוך המדריך? היינו בורחים מאבא שלך. הוא היה מחזיר אותנו בכוח, תוחף לנו מאדר, והיה אומר לנו, אם לא תיטה את העצים האלה, לא תהיה לך פרנסה. הוא היה לוקח מקוש, לוקח אחרים, בכוח מביא אותם, אם אתה לא תבנה את הבית, את היסודות של הבית, אתה תמשיך לגור באוהל. הוא אומר, אני זוכר את אביך עד היום, אבל אביך בכוח, דאג. עכשיו, מי היו האנשים האלה? הם היו סופרי סתם, מורים, פקידים בבנק, פתאום הם מגיעים פה לארץ ישראל, לארץ המובטחת, לך תבנה לך בית, קח מאדר, לך תבנה מדינה. הוא אומר, אבא שלך פה עבד קשה, אבל אבא שלי עבד לא רק שם קשה, אלא בכל המרחב של הגליל העליון. אני זוכר שהוא הביא את העולים החדשים בחיפה, הוא היה קם לפעמים ב-4-5 בבוקר, מגיע ב-10 בלילה, אוכל לא היה, היה תקופת הצנע, היו את התלושים. אני למדתי בית ספר יסודי בבירב בצפת, זה בערך 2.5-3 קילומטר מביריה, הייתי יורד כל יום דרך הבית כפרות המוסלמי, בריכת השחייה, מי שמכיר בצפת, עולה לצפת ומגיע לבית ספר, חוזר חזרה, הולך למשפחת ורשאי החלבן, ומשם הייתי מקבל קט חלב, והייתי הולך בדרך ומביא את הקט חלב לאמא שלי בביריה, לפעמים הייתה מגיעה חמאה. אצלנו בצפת לא היה דבר כזה, חרדים או לא חרדים, שלא הולכים לצבא. כאשר הגענו לכיתה י' ודובר, התחיל להיות מדובר על הצבא, היה ברור שכולם הולכים ליחידות קרביות, ליחידות הטובות ביותר. לא היה דבר כזה. גם החרדים, כמו שאמרתי, אני זוכר, היו באים לבית כנסת הארי בצפת, באמצע תפילת קבלת שבת, כי הם הלכו ברגל ממירון לצפת, כי לא רצו לנסוע בשבת באוטובוס. כולם הלכו לצבא. אבא שלי עשה צבא
הרבה מעל גיל 60, הוא היה טבח חטיבתי, ובצפת הייתה חטיבה מרחבית, יחד עם החברים שלו מטיר הצבי, כן? וכשהיו צריכים להשתחרר, או שמישהו היה אומר שהוא הולך להשתחרר אחרי האימון הזה, או אחרי התרגיל הזה, כן? אז התחילו להגיד, גם אני, גם אני, בסוף אמרו, אתם יודעים מה, בואו נשאר עוד שנה, ואז נשארו עוד שנה, ואחר כך באה מלחמת ששת הימים, ואז נשארו עוד שנה. היה ברור שאני הולך ליחידה קרבית, ליחידה טובה. האם ידעת לאן? לאן אתה רוצה? אני חשבתי בהתחלה על ללכת לצנחנים. זה מה שחשבתי בהתחלה. נכנסתי באוגוסט 65, והגעתי לקלט, ושם אחרי שבוע, אולי קצת יותר, הזמינו אותי לקומנדו הימי, ושאלו אותי אם אני רוצה. זה לא כמו היום שכל היחידות פתוחות והאינפורמציה מלאה, לא ידענו שום דבר, בטח לא בצפת, והצטרפתי, אבל ראיתי שאחרי שבוע 10 ימים, זה לא בשבילי, גם מבחינה חברתית. בינתיים גם הזמינו אותי לרבנות הצבאית, כמובן שלא רציתי. לא היה דבר כזה לחזור לצפת, ואני אומר, מספר שאני ברבנות, כן? לא היה מקובל. והייתי עם שאול גרואג, זכרונו לברכה, ועבר שם בחור מטבעון, שגם שאול גרואג היה מטבעון, והוא אמר ל... שאול, בוא תצטרף אלינו. הבחור היה אוהל גונן, ואז הוא אומר, בואו תצטרפו אלינו לסיירת שריון. אני שואל, מה זה? אוהל גונן אומר, אתה יודע מה? תבוא, ואתה תהנה מהחברים, מהיחידה. באתי. סיירת שריון, חטיבה 7, מחנה נתן. זה היה בערך חודש אחרי הגיוס. אוגוסט 65. אוגוסט 65. ועברנו שם טירונות, אחר כך קורס מקים, קורס איור, קורס מקים, השלמות למיניהם. הייתי בסמואה ב-1966, חורף 66. הייתי סייר קשר של יוסי אלגמיס, אבל אחר כך הוא השאיל אותי לג'יפ של סגן מנחם, אני כבר לא זוכר את שם המשפחה, מקיבוץ כפר מנחם. מלחמת ששת הימים תפסה אותי בפלוגה שלי, פלוגת סיור, סיירת שריון, חטיבה 7. הממפה היה אורי אור. אני הייתי בכוח השני, מכיוון שאני עברתי פציעה, והצטרפתי בהמשך, ודרך ברגב גפה הגענו לתעלה. היו לכם ג'יפים פתוחים? היו לנו ג'יפים פתוחים. והיו לנו את הזחלמים, את הזחלמים הישנים, האינטרנשיונל ווייט. והתפקיד הסיירת היה לרוץ לפני הכוחות, ואני יכול לומר שחצי מהפלוגה נהרגה, נפצעה. אתה זוכר שמות של אנשים? אני זוכר שמות של אנשים, יש אנשים שאני חושב עליהם כל יום וכל לילה. לי היו, אני הייתי מאוד קרוב לחבר טוב שהערכתי אותו, שאול גרואג, זכרונו לברכה, מטבעון, חיים פניקל מכפר סבא, שאול יסניר מקיבוץ נווה איתן. אנחנו הגענו ברגב גפה, ג'בל ליבני, ברגב גפה והתעלה. הרבה פצועים, גבי גזית, אחרים, אנחנו הגענו לשם מאוד מאוד פגועים, והיינו בביר גב גפה, ושם באו אליי ושלחו אותי להיות מפקד מוצב בדבר סואר. מי שהצטרף אליי מהפלוגה ברגע האחרון זה היה שלמה פיק, ביקש מקיבוץ אפיקים, ביקש להצטרף אליי, אמרתי לו יאללה שלמה בוא, עלינו שנינו לקומנדקר, והגענו לדבר סואר, על ימת המר הגדול. אני עברתי קורס מקים במסגרת הפלוגה, בחצבה. אני גם באותה
בתקופה הראשונה ניהלתי את האספקה, את הציוד, את הכל למוצב חובל של הקומנדו הימי שהיה דרומית אליי, והם אלה שהיו עושים את הסיורים בימה הגדולה בין ה-13 אוניות שנתקעו בדרך מתעלת סואץ לאירופה או הפוך לאפריקה. קיבלתי כמה חיילים מכל מיני יחידות, קשר, חובש וכו' וכו'. ואנחנו היינו שם במוצב, יוסי פלד היה עד כמה שאני זוכר מפקד הקו. התחילו התקריות. יום אחד בא אליי עמוס איילון, אחד הקצינים, אצלנו בפלוגה, בסיירת, בא לבקר, והתחילה שם ההפגזה. אני הייתי בקשר ואחר כך עליתי למעלה ונראיתי את עמוס יורד למטה במדרון התלול לכיוון התעלה, כי התורן והדגל נפלו למטה והוא ירד למטה, הוא רצה להציל את הדגל. למחרת התחילה עוד הפגזה והיא הייתה כבר יותר רצינית. עכשיו מה שאני רוצה לומר, שבאותם ימים כבר התחילו לבנות את קו ברלב. אבל עדיין לא. לא, כבר התחילו לבנות את קו ברלב. היה לכם איפה להסתתר מה... היה לנו שם איזה מקלט עם הרלסים, שהרלסים בהפגזות פשוט רעדו. היה לי גם תפקיד לנהל את הטרקטורים שהיו שם, לרשום את השעות שבהם הם עבדו, וגם זה לא היה פשוט. אבל אני חושב שסך הכל העסק שם נוהל די בהצלחה. באו מפקדים מהנדסה, מהפיקוד, מהמטכ"ל, וכולל גביש, דדו ואחרים, ואני חושב סך הכל השגרה במוצב הייתה שגרה טובה. אני כל בוקר עשיתי סיור מסביב למוצב. לקחתי את הנשק האישי שלי ואוזי, וכל בוקר עשיתי סיור מסביב למוצב לבד. אני רציתי לראות, אני מכיר את השטח הכי טוב, רציתי לראות גם אם יש עקבות של חוליות מצריות שנכנסו, כי אנחנו לפעמים גם היינו צריכים לשכב מערבים מחוץ למוצב. היה שם קצין מצרי, אני אף פעם לא ראיתי את הפנים שלו, כי השמש הייתה מולו. לא ראיתי אותו הכי ברור. ואני קראתי לו קפטן. מפעם לפעם היינו צועקים אחד לשני, והוא היה אומר לי בערבית, בוא תבקר בקהיר. ואני הייתי אומר לו, בוא תבקר בתל אביב. אבל שמתי לב שכשהייתה מתיחות, הוא לא הופיע. אבל כשהודיעו לנו על אפשרויות לתקריות או משהו כזה, באותו בוקר הוא לא אמר לי סבח אל קיר, הוא לא אמר לי בוקר טוב. אני ראיתי את הקופים, מה שנקרא, על העצי אקליפטוס, בדיוק מול המוצב, אבל אותו לא ראיתי. אני באיזשהו מקום הבנתי שכשהולך להיות משהו, הוא לא מופיע. והיה לנו איכשהו דיבור טוב בינינו, גם בערבית, שלמדתי בביריה. בתקרית הזו שעמוס היה, ביום הראשון, אחר כך הוא חזר חזרה לברגף גפה, ביום השלישי הייתה הפגזה נוראית. היו שם שני מילואימניקים, חתכו מזרון, ברזן של מזרון, שעוד היה עשוי מעצות ים, וישנו מרוב פחד ועצבים. בשעה 14:00 בצהריים בערך, היה שקט, ואני החלטתי לעשות כאן סוף, ורזתי למוצב חצי מוכן, שאת האדנים שלו ואת הקורות שלו הביאו מהרכבת בין עזה וקנטרה, אם אתה זוכר, כן? ואני ניצלתי את ההזדמנות של השקט, רצתי, והורדתי שם, אני חושב, בירי כמה מהחבר'ה שהיו על האקליפטוסים. ומאז היה שקט. הם לא העזו יותר לעלות על האקליפטוסים. הביאו לנו אז גם שני פטונים,
בנו להם שם שתי עמדות, התחלנו להרגיש שהמוצב עולה על דרך המלך. אני באותה הזדמנות גם כן חטפתי את שלי באותה עמדה, המשכנו הלאה. אני יכול לספר לכם שאני באתי לפני 10 שנים לרופא בקשר לבעיה מסוימת, בעיית שמיעה, והרופא אומר לי, תשמע, אני לא מוצא אצלך באוזן שום ממצא, והוא בדק לי עוד פעם ועוד פעם, ואז הוא שואל אותי, קרה משהו? אז אמרתי לו, אז סיפרתי לו את הסיפור שאני מספר כעת, וזה רופא שתוך 5 דקות אתה בחוץ, טיפול מהיר מאוד, נעל את הדלת, זז הצידה, וביקש שאני אספר לו את הסיפור במלואו, מילה, כל דבר שקרה לי. ובסוף הוא אומר לי, אתה יודע מה? אני זוכר את התקרית. אני אומר לו, אתה רציני? הוא אומר לי, כן, אני הייתי שם. אני זוכר אותך. אני זוכר מה קרה איתך. ואז הוא שלח אותי לטיפול, והיה טיפול די ממושך, ואני יכול לומר לכם, שאותו רופא, דוקטור שמשון ברגר, בטרם בוולפסון בירושלים, הציל אותי. אחרי שסיימתי את השירות שלי של כמה חודשים בדברסואר, העבירו אותי לנפח ברמת הגולן, כן? ובל נשכח שאני ועוד כמה מהחברים שלנו מהפלוגה, שהיו מפקדי מוצבים, לא היה לנו שום קשר עם הפלוגה, גם לא היינו ברמת הגולן, גם לא היינו בנפח. אוקיי, כן, העולם החיצוני, מה? העולם החיצוני היה עזר לנו. אנחנו היינו תף פה, חטיבה 401. זה כבר היה, זה היה במאי, עד כמה שאני זוכר, היה במאי 68. אנחנו עשינו שם סיורים מקונטרה דרומה, לכיוון רמת מגשימים, על ג'יפים, במסגרת הפלוגה. פלוגת הסיור? פלוגת הסיור, חטיבה 7. המ"פ היה שלמה באום, זכור לטוב שהיה סגן מפקד של אריק שרון ב-101 בתחילת שנות ה-50. ועשינו שם סיורים, יום ולילה, ואוגוסט 68, אני רוצה לומר, אני התחלתי את הסדיר שלי ב-26 חודש, גמרתי אותם ב-36 חודש, העריכו לנו פעמיים, וגמרנו אותם במסיבת סיום, לא הרבה באו. חזרתי לצפת. אני בילדותי בצפת עבדתי בבתי מלון ובחנות של הוריי. ואני, כשבאו אליי בפלוגה וביקשו או הציעו או דיברו איתי על קורס קצינים, אמרתי, תשמעו, אני גומר את הסדיר, אני יוצא לאנגליה ללמוד מלונאות. יש לי משפחה באנגליה, אני לומד מלונאות. ויצאתי, הגעתי לצפת, חזרה להוריי, היו קצת עיכובים, אחותי הייתה בצבא גם כן בדיוק, הם נשארו לבד, אנחנו אח ואחות. נסעתי לאנגליה, למדתי מלונאות, התחלתי בהנדן קולג' אוף טכנולוגי, ואחרי כשנתיים, תוך השלוש, המורה לכלכלה והראיית חשבון בא אליי והציע לי להצטרף לרשת הילטון, שנפתח שם קורס במלונאות, והוא מאוד מאוד המליץ לי, כי הוא היה החשב של רשת הילטון באירופה. בשבילי לעבוד בהילטון, היה הגשמת חלום. קודם כל, הילטון עד היום נחשב כבית מקדש של המלונאות, של המלונאות המודרנית. לעבוד בהילטון ובהילטון בפארק ליין, שמלון שצורך מים, חשמל, טלפון, גז, כמו עיר של 40,000 תושב, זה מלון שעובד 365 יום בשנה, מטורף לגמרי. לעבוד במלון כזה זה כמו להצטרף לנבחרת, אולי מן בית מקדש. ודבר שני, רשת הילטון כבר הייתה
תל אביב. והיו לי שם קשרים עם חזי הכהן, עם שלמה פרל, מנהלים שם, שמאוד עודדו אותי. וחיכו לי. כך שזה היה ווין ווין. והצטרפתי להילטון, ואני התמחיתי במזון ומשקאות. שזה מה שנאמר לי חסר בארץ. ועבדתי בהילטון בלונדון, ובהילטון בהולנד, ואחרי שנה וחצי, זאת אומרת, הייתי קרוב לארבע שנים הייתי בחוץ לארץ, חזרתי לארץ. חזרתי לארץ ערב פסח, שבועיים לפני ערב פסח, 73. הוריי בצפת, אבי היה איש ציבור ידוע, היו בתי מלון טובים בצפת. הגעתי הביתה, ואני מקבל צו לצאלים. צו לצאלים, זה היה עוד כשמי שבא בחוץ לארץ, היה שלט גדול בשדה התעופה בלוד, לא לשכוח להתייצב ביחידתך עם שופחה, משהו כזה היה. היה שלט בשדה התעופה בלוד. חבר'ה, אתם השתגעתם? אני רק חזרתי. אני מגיע לצאלים, זה שבועיים, משהו כזה, שבועיים אחרי פסח, אחרי חול המועד. מגיע לשין גימל, עומד שם יונתן גוברמן. היה סמ"פ מ"פ מבצעית, עד כמה שאני זוכר, בפלוגה, בסדיר. אני הכרתי אותו בחנוכה 65, כששכבנו מערבים ליד מושב אמציה. כל הפלוגה הייתה שם בחבל הזה, באזור הזה. והוא אומר לי, מיכה, בוא איתי. אני אומר לו, יונתן, אתה השתגעת. אני לפני חודש עוד הלכתי על שטיחים אדומים בבתי מלון. אתה מביא אותי לכאן? מה קרה? הוא אומר לי, מיכה, אל תשאל שאלות, תבוא. מביא אותי לאוהל, יוסטה יושב שם, תכיר את המ"פ. מקבלים ציוד, כל הפרוצדורה, כל הבלגן שהיה שם, ויוצאים לאימון הקמה. יונתן אומר לי, מיכה, אתה איתי בצוות. בוא תכיר את רמי מינקה. רמי מינקה אומר, בוא תכיר את החבר'ה. מכיר את החבר'ה. עושים אימון הקמה, מכיר את מוסה פלד, ועשינו אימון טוב. ואני לא אשכח שמוסה פלד, בהתחלה, אמר, אנחנו הולכים לאימון לקראת מלחמה. הגענו לנחל ביקטיים, עובדת באזור הזה, באימון הקמה. הוא כינס את כולנו שוב פעם, והוא אומר, רבותיי, האימון הזה הולך להסתיים. האימון הזה הוא לקראת מלחמה. כך אומר לנו מוסה פלד, אני לא אשכח את זה בחיים. נביא שרואה, שחוזה, מה הולך להתרחש. משתחרר, חוזר חזרה למלונאות, הייתי בהילטון בתל אביב. אני מצפת, התנאים בתל אביב, המזג אוויר בתל אביב, כל זה לא היו בשבילי. אבל אמרו לי עוד בלונדון, אנחנו הולכים לבנות הילטון ירושלים, שזה הולך להיות ההילטון המפואר ביותר בעולם. ואמרתי, חבר'ה, אני מחכה לכם בירושלים. צפתים, ירושלמים, די דומים, באופי אולי. והתחלתי לעבוד במלון דיפלומט. מלון דיפלומט של חיים שיף, היה המלון בירושלים, מלון גדול מאוד. במלחמת יום כיפור, הייתי בבית בצפת. מגיע הביתה, ואמא שלי אומרת לי, שטלפנו מהצבא, ויש ג'יפ בדרך. יום כיפור עצמו. שבת. יום כיפור עצמו, שבת. אתה בבית כנסת. שבת. אני בא מבית כנסת, אני כבר שמעתי משהו רחש בחש, ובאתי הביתה, הייתי יושב יותר מוקדם, ואמא שלי אמרה לי, טלפנו מהצבא, ביקשו שלא תצא מהבית, ג'יפ בדרך, לאסוף אותך. למה אמא שלך הרים את הטלפון? לא שואל שאלות, לא שאלתי אז. לא יודע, אבל אמא שלי הכירה את הצבא טוב מאוד. היא עברה יחד איתי מצבים לא פשוטים. הכנתי ציוד, 8 בלילה, אף אחד לא הגיע, 8:10, יצאתי. מוצאי יום כיפור. האם אתם שמעתם את האווירונים? לא שמעתי שום דבר, הייתה חשיכה בצפת. קצת עזרתי להוריי עם הווילונות. לא, אבל כאשר פרצה מלחמה ב-14:00 אחרי הצהריים, אתה ידעת משהו?
ידענו שיש משהו, אבל לא ידענו מה. והיו אצלנו בבית כנסת עיתונאים, והם גם לא ידעו. ואני פגשתי חבר מהכיתה שהיה בשבק, והוא אמר לי, ליד הבית כנסת, והוא אומר לי, מיכה, יש משהו. אני ראיתי שלא מגיע ג'יפ, קצת אחרי 8, תפסתי טרמפ צומת ביריה, תפסתי טרמפ דרך הבקעה, לאופר. אני מגיע לאופר, הוא נסע כמו מטורף. וכביש הבקעה, כביש קשה, כביש חשוך. הגעתי לאופר, רמי לא היה, אמרו לי שהוא בקבוצת פקודות, אבל החבר שלי, ינקלה זליבנסקי, אורי סלונימסקי, שמוליק וסרשטרום, בני נמדר, פוגש אותם. אומרים, תשמע, מיכה, הייתה זלדה, ולקחו לנו אותה, עם כל הזיוות, לקחו לנו אותה. היה שמרן אדליסט, העיתונאי, שמתי לידו את הציוד, התחלתי להסתובב. אני מסתובב במחנה אופר, ואני רואה על הגדר זלדה, מוגפת, פותח אותה, נכנס פנימה, בא להניע, לא מניע. רצתי מהר ליאנקלה זליבנסקי, הנהג, ולאורי סלונימסקי, שני נהגים, ושני חבר'ה יוצאים מן הכלל, ואני אומר, חבר'ה, בשקט, בואו איתי. ינקלה תקף דאג לזלדה, חיברנו ל-24, ינקלה בדק שמן, מים, דלק, הכל טוב. מביאים אותה, אמרתי, חבר'ה, בואו, לא נשים אותה בכיכר העיר, שיגנבו לנו עוד הפעם, בצל, בחושך, בצד, זיוודנו אותה, אבל לא היה כבר הרבה ציוד. אני יצאתי עם עוזי, בלי רצועה, בלי מחסניות, לא, בלי מחסניות, בלי כדורים. ולא רק אני. אורי סלונימסקי, מראשון לציון, בא עם חולצה לבנה. כולם עייפים, לא ישנו. ואני דאגתי להסתיר כמה שאפשר את הזלדה. פחדתי עוד הפעם. בערב אומרים לנו, עולים לצמח. גדוד ציור, 288. המפקד שלו, צביקה דאב, הממפה שלנו, יוסטה, אנחנו בצוות של יונתן גוברמן מקיבוץ רמת הכובש, זיכרונו לברכה. גדוד הסיור הורכב משוטקל, טנקים שוטקל, שעליהם אני חושב פיקד יוסי פלד, אם אני לא טועה. היו גם שוטים רגילים, זלדות וג'יפים של עמוס קלרמן מקיבוץ יד מרדכי. ואנחנו יוצאים לדרך, ינקלה על ה... בתא הנהג, נדמה לי רמי הלך לישון, הוא לא ישן, הוא היה כל הזמן בקבוצות פקודות וכל הזמן עסוק, והוא באמת לא, כמעט לא ראינו אותו. התחלנו לנסוע לכיוון רמאללה, ואנחנו נכנסים לרמאללה, ואני הרגשתי די טוב, תשמע, העיר מוצפת אור, חיים כשגרם, מסעדות, בתי מלון, הכל עובד, ממשיכים הלאה, חוצים את רמאללה, נכנסים לחושך. קצת צפונית מרמאללה אל בירה, אנחנו רואים ינקלה ואני, טנק שלנו זרוק בצד, התהפך. ואז אני הבנתי מהצריח, אנחנו צריכים לשמור על ערנות, כביש חלק, חושך, כביש צר, ונוסעים מהר, לא לפספס את השיירה. ינקלה עם הראש בחוץ, אני עם הראש בחוץ, ושנינו בקשר מדברים כל הזמן בינינו. אני פשוט פחדתי שינקלה, שהוא גם היה עייף מאוד, וגם אני, ששנינו נרדם. בדרך גם ערפילים, לא אידיאלי. ואז ראינו את הנצנץ שפה מפנה אותנו ימינה, מזרחה, לכיוון הכנרת, לבקעה, בדיוק. וכבר היה לי יותר טוב שלא נמשיך הלאה צפון הסתם, והגענו לצמח בבוקר. האם גם אתם תדלקתם? לא רק שתדלקנו, קודם כל אני ראיתי את יוסי פלד מתדלק, ואני מסתכל על טנק בתחנת דלק, ואני לא מבין מה קורה כאן. החבר'ה עוד ישנים למטה, עייפים, אף אחד לא ישן מיום כיפור. אנחנו תדלקנו, מהר מאוד, ומשם הצטרפנו לשיירה שנעמדה מול עין גב באזור הזה.
מאחורי אקליפטוסים. ושם אני פוגש את יונתן. יונתן היה הראשון, אנחנו היינו אחריו. רמי ואני, והזלדה שלנו. ואני רואה את רמי, הולך עם מפה ביד. קפצתי מהזלדה, ניגשתי לרמי, אמרתי לו, יונתן, לא רמי. אמרתי לו, יונתן, אנחנו צריכים מפה. לאן נוסעים? הוא אומר לי, אני לא יודע לאן נוסעים. אמרתי לו, למה נוסעים? הוא אומר, אמרו לי, לך תבדוק מה קורה ברמת הגולן. ואז הוא אומר לי ככה בחיוך, אתה תיסע אחריי. נסענו אחריו, עלינו למעלה. אני הסתכלתי פעם אחת אחורנית, ראיתי את כל האוגדה בכביש הקלטון הזה, זה היה מראה מדהים. והאוגדה 146 של מוסה פלד. ואיך שאנחנו מגיעים לרמת הגולן, לרמפה, למשטח, לכיוון רמת מגשימים, אני פתאום שומע הפגזות ואני רואה טנקים צפונית לנו מצד שמאל, עומדים בשורה ופשוט יורים עלינו, ובאוויר, מה שאני לא אשכח, כדורי פחם, לא הייתה רוח, והם פשוט כאילו היו תלויים באוויר. ואז אני רואה את שני הטנקים שלנו, שלום וזיו הלוי, שאני הכרתי אותם באימון ההקמה, והם היו בחטיבה 7, ואני הייתי בחטיבה 7, כך שהיה לנו, ואורי אור וכו' וכו', כן? כך שהיה לנו כבר משהו משותף, ואני רואה את שניהם נעמדים, ופשוט מנהלים שין בשין. ואחד הטנקים, או שלום, או זיו, אני רואה בסוף, מנסה לראות, מטפס על טרסה, מנסה לראות תלול מסלול על תל פארס. ואז אנחנו חוזרים חזרה לציר, ואנחנו מקבלים הודעה להיכנס לרמת מגשימים. אנחנו מתחילים לנסוע לכיוון רמת מגשימים, פתאום בקשר מטוסים, ידיד לא טורף, לא לראות וכו' וכו', והם יורדים עלינו. והם לא ירו, ואז הם חגים עוד הפעם, ועוד הפעם, אני כבר הייתי יותר קרוב לרמת מגשימים, עוד הפעם מטוס יורד לכיוון שלי. אני חיכיתי לנפלם. אני קפצתי מהזלדה לתעלה לכיוון רמת מגשימים, אבל פשוט חיכיתי לנפלם שלא הגיע. אין לי גם נשק. נכנסנו לרמת מגשימים, אפשר היה פתוח, אין אף אחד. ואז מקבלים הודעה לעולים צפונה. רמי, אני, אחרים, ישר מתארגנים, עולים צפונה. בדרך, אני התחלתי להבין שיש משהו, היו הפגזות נוראיות על הציר הזה לכיוון צומת רפיד. ואני הבנתי שהולך להיות פה משהו. והדבר הראשון שעשיתי, תוך כדי דהירה צפונה, רמי מקדימה, נכנסתי לתא הלחימה, הוצאתי את כל הארגזי פעולה, את כל התחבושת, פתחתי את הכל. עכשיו, שזה לא יהיה דבר מובן מאליו, תחשבו על הסמיכות, על הקידבקים, על הציוד, על החגורים, על הכל, מה שהיה שם זרוק, כי כולנו היינו איכשהו ככה זרוקים. אבל החלטתי לסדר אותם כמו שצריך, והכל פתוח. הכל פתוח. עולים למעלה, עוד תחת הפגזה, פתאום מודיעים לנו, תפנו ימינה. ואני רואה את יונתן פונה ימינה, בצומת עומד קצין, רב סרן, גבוה, עם שפם גבוה, והוא מכוון אותנו פנימה. סלעים בדרך, באמת, מאוד מאוד גבוהים. ואני רואה שם מין מפרץ כזה, כן? הר, ובאמצע מין מפרץ, ואנחנו נכנסים, ואז אני שומע יריות, ואני שומע את ה... אני ממש שומע על ה... על על המתכת של הזלדה, אתה טק טק טק, אני שומע את זה. אני לא יכלתי לראות, כי אני הייתי עם הפנים לכיוון צפון, הייתי מצד שמאל לרמי. רמי ירה ב-05. אני לא יכלתי לראות, כי היה צריך לצודד, ואז ביקשתי מהנהג שיצודד, התחלתי לראות, אבל אז אני רואה פתאום את הגב של פישר אדום,
שהוא היה יחד עם יונתן, ואני הכרתי אותו מספיק טוב כדי לדעת שזה היה אגף שלו, ואז אני רואה שהזלדה של יונתן נוסעת אלינו במהירות אדירה, ואני מדבר איתך על טווח של 50 מטר, פתאום כאילו תופס רוורס ונוסע אלינו. נוסע עוד צד ומתהפך. ואני באמצע הירי לכיוון מרכז המפרץ הזה. ואם כאן הדופן של הזלדה, נפתחת הדלת איפה שעומד הבלוק הצהוב, ויוצא צביקה גוטמן, הנהג של הזלדה. ואני צועק לו, ואני משאיר את המלחמה שם, ואני צועק לו, צביקה, כנס פנימה. והוא לא מבין. הוא היה בהלם, הוא היה הנהג של יונתן. הוא לא הבין מה קרה שהוא פתאום מתהפך, נוסע רוורס. הוא לא הבין איפה הוא נמצא, כנראה. אבל אני לא חשבתי על זה. אני חשבתי, צביקה, תיכנס. והוא רוצה לצאת. ואני צועק לו, תיכנס, והוא רוצה לצאת. ואני רואה מאחוריו עוד מישהו שדוחף אותו החוצה. אני אומר לו, אל תצאו. אני פחדתי שמהירי הזה, והם יצאו החוצה, יקטלו את כולם. ולראות את הזלדה של יונתן, כן, שאני עוד מכיר אותו מהסדיר, זה היה איזה רגע קשה. ואז מקבלים הודעה לחזור חזרה לרפיד. לציר המרכזי. איך שמגיעים שם, אני רואה את תאגד. נכנסנו קצת דרום על התאגד, ועמד בצד טנק. ומישהו צועק מלמטה אליי, יש פה מישהו, תוציא אותו. קפצתי מהר, נכנסתי לתוך הטנק, והתחלתי להוציא דרך התא של המפקד, שהמפקד, התחלתי להוציא מישהו, היה לי ראש מיד שהוא איש גדול. והרמתי אותו, והתחלתי כבר ככה להוציא אותו מהטנק, ואז צועקים לי, מיכה, בוא, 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 נוסעים. לא הייתה לי ברירה, ואני מסתכל אחורנית, אני רואה, הזלדה כבר מתחילה לזוז. צעקתי שם בתאגד, הנה, הוא כבר היה עם הידיים ממני בחוץ, אני לא בטוח ב-100%, אבל רצתי, הצטרפתי לצוות, וכל זה תחת הפגזה. היה שם איזה סיפור, היה שם רכב שנשרף באמצע הכביש, ואיך לעבור שם עם הדלק, עם התחמושת היה גם, כן, עשינו את זה במהירות, ואז עלינו למעלה לתל פארס. עולים למעלה לתל פארס, אנחנו רואים את הטנק של זיו פגוע, ומאחוריו עוד זחלם, וזה כבר היה אחרי הכיבוש של תל פארס, ראינו גם את הטנק הסורי, שפגע בזיו ונלחם. ורמי אומר לי, מיכה, בוא נחנה כאן, סידלנו את הזחלמים, שער, שער על נונמם, זאת אומרת, כן, אתה הנונמם. ונשארתי. גמרתי נונמם, החליף אותי בחור בשם סולניצר, בשם ה... צוות של אמיר כהן, זלדה לידי, ואני עליתי למעלה לתצפית. ואני רואה שם את עמוס, ואני רואה שם עוד כמה אנשים, ומולי, לדעתי מרחק של 4 קילומטר, 3 קילומטר, לא רחוק, כוחות אדירים של סורים באים, נוהרים לכיוון הגבול. מכיוון המובלעת הסורית. וכנראה היה שם מעבר הכרחי, או שהם היו בטור או משהו, כי מה שקרה זה, שהם עלו על החמדה שמה, ואז כמו מניפה, התפזרו לרוחב. ואתה רואה שם מסעיות, אתה רואה שם טנקים, אתה רואה שם תותחים נגררים, אתה רואה כל טוב, זחלמים, רכבים רכים, ג'יפים, ובאי סדר, אתה אומר, מה קורה כאן? ואז אני הבנתי שאנחנו פה בבעיה. אני יורד למטה, ואני רואה את רמי מינקה על ג'יפ. אני אומר לו, רמי, לאן אתה נוסע? הוא אומר לי, מחכים לנו למטה, או אמורים לחכות למטה,
אנשים עם SLS ומשקפת 20 על 40. אני אומר לו, רבי, איך אתה נוסע לבד? המקום פה אומרים שורץ קומנדו סורי. עוד לא תיארו את המקום. עכשיו בינינו, כשעליתי למעלה, כן, מישהו אמר לי שעוד מנסים לטהר את הבונקרים בתל פארס למטה. לא ידעו מה, חושך מצרים למטה, ופחדו שיש כוח סורי בפנים. אני אומר לו, רמי, אני בא איתך. בינתיים כבר מצאתי נשק, את האוזי שמתי באיזשהו מקום, היה לי נשק, הייתה לי תחמושת, מחסניות, הייתי כבר חייל, נשמתי. אמרתי לו, רמי, בוא, אני בא איתך. דרכתי את הנשק, דרכתי את ה... לא יודע אם זה היה 0.3 או מג או מה שזה היה על הג'יפ. אמרתי לו, רמי, נוסעים. ואני רגל בחוץ עם הנשק, נשק החוצה, להסתערות החוצה. יד שנייה על המג או על ה-0.3, כמו שאמרתי, לא זוכר. ויורדים למטה. מקבלים את המשקפת, את ה-SLS. עכשיו צריך לעלות למעלה. אני הייתי מוכן בכל שנייה לקפוץ מהרכב, לקפוץ מהג'יפ, ופשוט לרסס אם אני אמצא שם כוח, או במאג, תלוי בתנאים, תלוי באיזה כיוון וכו' וכו'. ורמי נהג, הגענו למעלה. אני עולה למעלה, אני רואה את הכוחות של הסורים. ואז אני יורד למטה, היו שם כבר יותר מדי אנשים, למעלה בתצפית. ועמוס בקשר כל הזמן, מספר מה הוא רואה. ואני מסתכל מתל פארס למטה, ואני רואה את השיירה של האוגדה, ואני לא אשכח, הייתה שם מיכלית גדולה, ואני רואה שהנהג נוסע 100-200 מטר, וקופץ את התעלה. עכשיו, אני לא שמעתי את ההפגזות, כי זה היה יותר דרומה. רמת מקשימים, מרמת מקשימים יותר צפונה, כן? הרבה לפני צומת רפיד. ואני רואה את השיירה מתנהלת שם, ואני רואה את הנהג הזה בעין בלתי מזוינת, אני אומר לך, מגיע לו צלש. בינתיים הזלדה עובדת. לא יכולים לחבות את הסטארטר של הזלדה. הזלדה עובדת כל הזמן. יורדים למטה לחניון לילה, הזלדה עובדת בחניון לילה. בהתחלה הפק-פק עובד עבור הטנקיסטים, וכשהם גמרו את העבודה, הזלדה עובדת, המנוע עובד. אני חשבתי שכל העולם שומע. מודיעים לנו, עולים על ציר אמריקה. באים לחיל הארנבה. אם אני זוכר נכון, הגשש החיוור היו שם. משם, לי אמרו שעלינו לתל שער. אבל אני זוכר שאנחנו עלינו על תל, ועל השלט היה כתוב ג'אבה. אני קורא ערבית. היה כתוב הג'י מהנקודה למטה, הבית, שלט צהוב עם שחור מסביב. אבל אמרו לי, לא, היינו בשער. עכשיו, יכול להיות שאני פה מפספס משהו, ולא זכרתי שירדנו מג'אבה ועלינו לתל שער אחר כך. הייתה מלחמה מסביב. אני שם פגשתי את נועם סובול מקיבוץ נען, שהוא החליף את יונתן גוברמן שנהרג בג'וחדר. אנחנו היינו שם על התל, אני לא יודע אם הוא ידע מזה או לא, אבל אני פתאום רואה מכיוון דרום, באים טנקים בצבע כסף, ואחריהם טנקים חום צהוב, מנומר, נכנסים מכיוון דרום לתוך רמת הגולן, חלק עולים צפונה, וחלק פונים מערבה. באותו זמן ממול, היו קרבות תל מסחרה, תל אלמל, ששם נהרג סגן חנוך דור מקיבוץ דליהו, עודד וקסטר נפצע שם. אני עם המכשיר קשר על הגב, נועם לידי, עם הפרקסת, ושנינו רצים על מדרון קדמי, מתחתנו השיירה, נועם צועק בקשר, יש לך אחד שמאלה ליד העץ, תמשיך הלאה ליד הסלע הגדול, תיכנס יותר ימינה, אתה תראה שם את הטנק. פשוט בשאגות, נועם איש הכי שקט בעולם, הכי רגוע.
צעקות אימים, ואני גם אחריו, אני, ואני אומר לו, נועם, תגיד לו שיירה לתוך העץ, לצל, ואני אומר לו, יש פה עוד כמה טנקים שנכנסו שמאלה. התחלנו שם לרוץ על המדרון, אני עד היום לא מבין איך הכוח העיראקי הירדני, ברטה 9 מטר קצר, פשוט לראות בנועם ובי, לא היינו מי יודע איזה גובה, היינו נמוך מאוד ושמרנו על אותו קו גובה כל הזמן, ואנחנו רצים על אותו קו גובה כל הזמן. ושנינו רוצים לתפוס ולהדריך ולהראות כמה שיותר. גם החבר'ה היו בסדר בקרבות בתל אלמל, תל מסחרה, וגם מי שנדמה לי שזיו היה גם כן שם, אני לא בטוח ב-100%, עד כמה שאני זוכר, עצרו את הכוח הירדני והעיראקי. בשלב הזה בא אליי רמי מינקה ואומר לי, אני לוקח כמה כלים, אנחנו עושים לחרמון לחלץ אנשים. ואז אני נשארתי עם הצוות. אז מודיעים לי, מיכה, סד הרומה, אז עימות כך וכך, כך וכך קילומטר, תשאר שם. ניבטתי לשם, הגעתי למקום, סלע גדול באמצע, אמרתי, חבר'ה, זו הסלעית. שם היינו, שתי זלדות, תל חרה מולנו, אמרו לנו משהו על קומנדו סורי בתל חרה, לא יודע מה, אבל אז מודיעים לי לקראת ערב, שבאים הנדסה, כדי לזרוע מוקשים בפתחה הזו. ובאמת באו הנדסה, ואנחנו שם שכבנו מערב, היינו ערים כל הלילה, והנדסה עובדים כמו שצריך. תלנו רק בעיה אחת, היו שם עדרים של פרות, חושך מצרים, אמצע חודש, לפי הלוח העברי כבר היה אמצע חודש, כן, חושך מצרים. אתה רואה הולכים, אבל אתה לא יודע אם זה פרה או שני אנשים. ואני פחדתי שמישהו שם עירה בלילה על הפרות. אבל עברנו את זה בשלום, היינו שם כמה ימים, ומשם לקונטרה, ויורדים למטה לגבות את האוגדה של אריק שרון בתעלה. אנחנו התחלנו בג'ניפה, תצפיות לטווח ארוך לכיוון קהיר, היו איתנו עוד יחידות על אותו תל, משם הגענו למה שנקרא הגויבות, דרומית לאסמאעיליה, לאנדרטת החייל האלמוני באסמאעיליה. חלק עשו שם סיורים, היו שם גם הסנחנים. אותי שלחו לא להרבה ימים למקום שקראו לו מוצב זברה, שזה בעצם כמה קנה סוף הכי צפון מערבי שיש בגזרה שלנו. זאת אומרת, עד איפה שהסיורים מגיעים. היינו שם כמה ימים, בערב חזרנו, בבוקר חזרנו חזרה לזברה. אני עשיתי 168 יום, הם עשו 180 יום. אני הייתי בכוח שנשאר על התעלה בצד המזרחי בשבת האחרונה של ההסכם של ה-101. אני השתחררתי 12 יום לפני כולם, כי מלון דיפלומט, שהייתי פה מנהל מזון ומשקאות, אירח כל השבוע. לכל שבוע צוותים של חיל אוויר, והיו שלנו שם קונגרסים, היה שם אולם אירועים גדול מאוד, גולדה, רבין, דיין, צ'רני, ברונפמן, כל אמריקה, המיליונרים של אמריקה, כולם באו אלינו. לא היה עוד שרטון, לא היה עוד שרטון פלאז'ה, לא היה מוריה, לא היה כלום. אינבל, לרו, לא היה. מלון דיפלומט. אני הייתי שם מנהל מזון משקאות, עבדו שם מהבוקר עד הלילה. הם פשוט הזעיקו אותי, כשהילטון עוד היה בבנייה, הצטרפתי לכוח החלוץ של הילטון, וחנכנו את ההילטון, והתחלנו להריץ אותו. ירושלים, ליד בנייני האומה, מי שבנה אותו היה יהודי אמריקאי, שהוא זה שמימן את ההקמה. וספיר כבר דאג שהוא יקבל את כל הקומות. חולכי מלון הילטון, מנהל מחלקה, וגם מזון ומשקאות, מה שהתמחיתי בחוץ לארץ. ועברת לגור בירושלים? ואני עברתי לגור בירושלים. כן. עבדתי שם עד שנת, משנת 60 ומשנת 75 עד 77. התנאים, המשכורות, היו מאוד מאוד נמוכים.
תפוסה נמוכה, אני זוכר 17%, משהו כזה. ואני החלטתי לפתוח עסק פרטי. ואז בא אליי חבר מהילטון, רפי לב, שהיה מבקר מזון ומשקאות באותה מחלקה שלי, ואומר לי, גם אני רוצה לעזוב. ופתחנו עסק. התחלנו להיות הסוכנים של קיבוץ טיר הצבי, שבעצם אני חזרתי לשם, הייתי עם הוריי בחתונה של חבר טוב מהקינדר טרנספורט, ואז תופס אותי חבר טוב של אבא שלי, ובגרמנית מדבר איתי ואומר לי, אתה משלנו, בוא תפתח סוכנות שלנו בירושלים. אני עבדתי שם עד שנת 2000, מ-1977 עד שנת 2000, הפכנו להיות אחד העסקים, עסקי המזון הגדולים בירושלים, היו לי מעל 400 לקוחות, עסק גדול מאוד, היו לי עד 16 עובדים שם, כלי רכב, קירור, אנשי מחירות, עסק גדול, ואז תנובה קנתה את המפעל. ואז אני יצאתי. אני עובד עד היום בנדלן, העדתי עצמי להתעסק בנדלן מסחרי, כי אני בא מעסקים. הייתי גם בתל אביב, הגעתי גם לטבריה, נהריה, אבל אני מתעסק גם בנדלן נכסים פרטיים. אני מתעסק גם, התעסקתי במשרד החינוך בהשגחות, הייתי נאמן משרד חינוך, אבל עזבתי את זה, היום אני משגיח פה ושם, ובינתיים גם התעסקתי, עבדתי בבתי מלון, שרצו, ביקשו ממני להצטרף אליהם, כמה בתי מלון בירושלים, כמנהל מזון משקאות, מנהל אירועים, וכמה שנים, ואחר כך הצטרפתי לחברה שיש לה פה חנויות של בתי מלון, אני עוד בקשר עם שפים, עם בתי מלון, פעולה מקצועית, וזה מה שאני עושה עד היום, ברוך השם. כאן אתם רואים תמונה מקורס סיור במסגרת סיירת שריון חטיבה 7. איפה זה? זה בנגב, בנחל צין. זה אזור אחר בנגב, זה המשך קורס סיור במקום אחר בנגב. אנחנו פה באימון, בליווט. מדבר סואר, בתעלה. מתי זה היה? זה היה בחורף, חורף 67. ממול רואים את הגדה השנייה. פה אתם רואים את המטבח של דבר סואר, המטבח המפואר, הלא פעם... זה השולחן אוכל. בלוני גז התפוצצו לנו שם. זה כאן אני בדבר סואר. התקופה ש... בהתשה, אנקלה זליבנסקי, אורי סלונימסקי ואנוכי. באפריקה, בצד המערבי של אפריקה, זה בגויאבות, דרומית לאיסמאעיליה, על הקו של הארמיה השנייה. כאן אתם רואים עוד תמונה מהקו מול הארמיה השנייה, באפריקה. זו עמדה בג'ניפה, מעל שדה התעופה פאיד, שבה אנחנו הפלוגה עשינו תצפיות לטווח ארוך לכיוון קהיר. אריק שרון היה אטרקציה לכל האומנים בארץ, והם באמת באו והופיעו בפנינו. אבל מי רואים פה חוץ עם אריק שרון? מי לוחף סוף את היד? אני חושב שייקה אופיר, יכול להיות. עוד תמונה שמראה את התנאים הקשים שבהם היינו באפריקה. בעצם היינו פשוט בחוץ. אין מאהל, אין שום דבר, כל אחד מבשל לעצמו, מנות קרב. אני סיפרתי לכם שהמשפחה מגרמניה, ויש לי פה חפצים מהמשפחה של אבא שלי ואימא שלי, זיכרונם לברכה, מהמבורג, מברלין, כלי כסף. אני לא יודע בדיוק איך הם הגיעו לאימא שלי, כי יצאה מגרמניה עם מזוודה קטנה. אבל מה שאני חושב, אני סיפרתי לכם על דודה רות במונטרה, אני חושב שאחרי המלחמה היא נכנסה לגרמניה וחיפשה ומצאה את הכלים האלה. שלוש גביעים קטנים לליקר, לקידוש בשבת. כסף נקי. וזה... יש חותמת כסף על כל כלי. ואיפה זה נוצר? בגרמניה. הגביע הזה הוא הגביע שאבא שלי קיבל בבר מצווה. הבר מצווה הייתה לפי חשבוני 1935, מכסף. אנחנו בגביע הזה משתמשים לכוסו של אליהו
בליל הסדר. כלי כסף מגרמניה, אני מעריך שזה מעל גיל 100 שנה, מהמשפחה של אמא שלי, מרקוס ברוקמן, מברלין. יש לי את הסט השלם של הכלי כסף האלה, כסף נקי, ואנחנו משתמשים בהם בליל הסדר, אם אנחנו עושים ליל הסדר אצלנו בבית. צמיד למפית על השולחן, וחרוט על הצמיד, שתי אותיות MB, זה מרקוס ברוקמן, זה המשפחה של אמא שלי. יש לי עוד כמה כאלה, ואנחנו משתמשים בזה לשולחן ליל הסדר. אני מצאתי בספרייה של הוריי, כשהם הלכו לעולמם, סט שלם של מחזורים מגרמניה, ועליהם כתוב מרקוס. זה בא מהבית של אמא שלי, מגרמניה. אלה מחזורים של, לדעתי, תחילת המאה שעברה, 1904-1905, הוצאה מאוד מאוד ידועה של מחזורים בגרמנית. מרקוס. מרקוס, שם מרקוס, אמא שלי. זה שם השם הראשון. מהבית. אני מחזיק כאן את כל הסט של כל המחזורים, של כל החגים. כל חג אני הולך עם המחזור העברי שלי ועם המחזור מאמא שלי. ואני מתפלל בו. יש פה גם גרמנית, גם עברית, ואני הייתי בזמנו גם שליח ציבור, וכשהייתי שליח ציבור, אני התפללתי כמובן במחזור הישראלי שלי, אבל זה עמד לידי. זה תנ"ך שלם. הוריי קיבלו לחתונה וגם לפני כן, והם גם קנו הרבה מאוד ספרי קודש, וזה אחד מהם שהם קיבלו מחברים טובים. אני פגשתי את עדנה במסיבה, אמרתי לחבר שזו אשתי. זה היה ב-1981. התחתנו ב-82. ויש לנו, ברוך השם, 4 ילדים. הגדול, מתן, יעל, עמית ותמיר. נכדים, ברוך השם, יש 6. אנחנו מסוג הסבא והסבתא, שמתי שצריכים אותנו, אנחנו נמצאים. יש לנו בן בנוקדים, שאנחנו נוסעים פעם בשבוע, אם צריך גם יותר. יש לנו בן בחריש, שנוסעים גם אליו, מתי שרק צריך. מבשלים, מארחים, אנחנו משפחה, ברוך השם. הם באים לפה? באים לפה הרבה. היו פה לפני שבוע, מת תינוקת עד 7-8. מיכה, ניכר בך שאתה מלא, מה שנקרא, עד גדות איכה בזיכרונות, והזיכרונות בהחלט מציפים אותך, ולפעמים אתה אפילו אולי קצת קשה לנתב אותם לאיזה חוט כרונולוגי, אבל זה בגלל האמוציות. ואמוציות כבר, אנחנו יודעים, יכולים להישאר גם עשרות שנים. ואני מבין שיש לא על כל מה שניתן היה לדבר, אתה הסכמת לדבר. יש דברים שקשה לדבר עליהם עד היום, וזה בסדר גמור. אבל בסופו של דבר, המוטו העיקרי הוא שאנחנו מספרים את הסיפור. כל סיפור, ולא חשוב איך, העיקר שמספרים את הסיפור, והסיפור שלך, כמו בסיפור אחרים, הוא עוד נקודת מבט, לא תמיד של גנרלים ולא תמיד של חיילים מסתערים על הגדרות, אלא גם סיפור מהסוג שלך נותן את הנדבך הנוסף. כמובן שסומה עלינו וחובה עלינו לציין שהרעיון הזה מתקיים כאשר מדינת ישראל נמצאת עדיין במלחמה קשה מאוד, מלחמת חרבות ברזל, אשר באמת אין לנו דרך לדעת מתי היא תסתיים, אבל בכל זאת אנחנו עדיין, זה לא פותר אותנו ולא סותר את עצם העובדה שאנחנו מספרים את הסיפור, ולכן אני כבר עכשיו רוצה להודות לך על הרעיון המיוחד הזה.
תודה רבה.